שלום לכל מאזינינו וצופינו בחב"ד אונליין. השבוע אנחנו בפרשת ואתה תצווה את בני ישראל, והפרשה מתחילה בעניין של השמן והנרות של המנורה. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. ידוע שבפרשה הזאת יש משהו יוצא דופן, שכל הפרשנים והדרשנים מדברים עליו. הרעיון מוזכר לראשונה בבעל הטורים. הוא אומר על המילים, ואתה תצווה, לא הזכיר משה בזה הסדר. בפרשה הזאת לא מוזכר השם של משה. מה שאין כן בכל החומש. מה זאת אומרת בכל החומש? בפרשת נויח גם לא מוזכר השם של משה. אז הוא אומר, לא, משעה שנולד משה, פרשת שמויס, אין סדר, אין פרשת שבוע שלא הוזכר בה. שמשה לא הוזכר, רק הפרשה הזאת, דבר תמוע. אז הוא אומר שהטעם הוא בגלל שהוא אמר, מכינינה מספרך אשר כתבת, פסוק שכתוב בפרשת כי תישא, ולמרות שהבקשה הזאת מכינינה הייתה על תנאי, זאת אומרת, אם לא תסלח להם, אז מכינינה. אבל בכל זאת חז"ל אומרים כי לילת חכם אפילו על תנאי בא. אז זה הותיר רושם וזה נתקיים בזה. אז בזעיר אנפין היה פה מכינינה מספרך מפרשת ואתה תצווה ונמחה שמו של משה. כך אומר בעל הטורים. שואל הרבי בשיחה בחלק כ"א, למה נבחרה דווקא פרשת ואתה תצווה שממנה יושמת שמו של משה? הרי מכינינה מספרך נאמר רק בפרשת כי תישא. אז היה מתאים שאם צריך שהכללה הזאת תשאיר רושם, אז יהיה בפרשות הבאות אחרי כי תישא. אז למה בחרו בפרשה שהיא לפני כי תישא? ואם כבר פרשה שלפני, אז למה לא תרומה? למה לא משפטים? למה דווקא פרשת תצווה? חייבים לומר שהיא הכי מתאימה שבה ימחה שמו של משה. צריך להבין למה? יותר מזה הרבי שואל, כל התוכן של הפרשה מתחיל מהעלאת הנרות, אחר כך בגדי כהונה, אחר כך חינוך אהרון ובניו לכהונה, אחר כך מזבח הקטורת. אין שום קשר לכאורה מה לכל הנושאים האלה, איזה קשר יש להם לעניין של מכינינה מספרך. כאילו לא מצאת פרשה יותר מתאימה. כדי להבין את זה, נכנס הרבי לדיון מעניין. בוא נבדוק, האומנם שמו של משה נמחה בפרשת תצווה? וכל הפרשה עוסקת בו ישירות. נכון, השם הרשמי ממשין ה' מוישה לא כתוב. אבל כל הפרשה עוסקת ואתו תצווה. ואתו אקרב אליך. כל הפרשה, ואתו, ואתו. ויש כלי יוקר מפורסם שאומר על המילים ואתו, לכך נאמר ואתו, אומר הכלי יוקר ביטוי ממש חסידי חבדי, שוואתו הפירוש ממהות עצמותך, שזה למעלה מעניין של שם. שם זה לשימוש של הזולת. לעצמי, אני זה אני, לא צריך שם. עצם האנוכי של משה,
אז יוצא דבר מוזר, מצד אחד נמחה שמו של משה, ופתאום אני רואה שתמורת מחייתו תוגברה נוכחותו. הנוכחות שלו היא הרבה יותר חזקה. מהוסוי ועצמוסוי מככבת בכל הפרשה. אז מה פשר העניין הזה? והרבי, כדי להבין את זה, צריך קודם להבין את הדברים שמשה אמר כאשר הוא רצה לסנגר על עם ישראל ולהוריד את הקטרוג מהם, הוא רצה כאילו במרכאות לשכנע את הקדוש ברוך הוא שיוריד מהם את הגזרה. אז הוא אומר בפרשת כי תישא, אחד הדברים המדהימים, אב הסיסרואל של מוישה רבינו, שמוכן למען עם ישראל, מחייני נמסיף לך, איפה זה מופיע? פיל לפלואין. מופיע בספר שמות, פרק למד ב', פסוק למד ב'. מי שמכיר בתניה, פרק למד ב', זה הפרק של אהבת ישראל. זה מין השגחה פרטית. אז הוא כותב שם כך, ועתה, אם תיסח את הטעם ואם עין, מחייני נא מסיף לך אשר כתבת. ככה הלשון של משה. אומר שם רש"י, רש"י היה קשה, מה זה אם תיסח את הטעם? אם תיסח את הטעם אז לא צריך מחייני. כל המחייני זה איום במרכאות, אם לאו. אז רש"י קורא את הפסוק ככה, ואתה אם תיסח את הטעם, הרי טוב. איני אומר לך מחייני, ואם אין מחייני. זה מקרא קצר. אחרי זה אומר רש"י על המילה מספרך, מאיזה ספר? מכל התורה כולה. זאת אומרת, לפי רש"י הוא ביקש ששמו יימחה מכל התורה כולה, לא יהיה מוזכר משה. מעניין, למה? מוסיף רש"י מיד, שלא יאמרו עליי, שלא הייתי כדאי לבקש עליהם רחמים. כי אם הייתי כדאי, הייתי בוודאי מבקש. אז אם לא יועילו הרחמים שלי, אני מבקש, תוציא אותי, תמחק אותי מההיסטוריה. שלא יגידו עליי שלא הייתי מספיק ראוי לבטל את הגזרה. שואל הרבי פה כמה שאלות מאוד חזקות. ראשית כל, האם ייתכן שמשה רבינו, שכל המהות שלו זה תוירו, מסר נפשו עליה עד שהיא נקרויה על שמו, זכרו תורת משה עבדי, הוא יסכים אם הוא היה מסכים למות פיזית, נו, זה קורבן ש... מוכן לתת, אבל שהוא ינתק, ימחה, ינתק את הקשר שלו מהתורה, להימחות מתוך ספר התורה, עבור מי? עבור קבוצה של 3,000 חוטאי העגל? עם שלם שנגרר אחריהם? מעניין רעיון הזה שעם כזה שעובד את העגל לא ראוי בכלל לרחמים, זה מופיע גם אצל משה רבינו עצמו. יש רש"י שמדבר על כך שמשה ירד מההר, הוא ראה את העגל, אז הוא לקח את הלוחות וישברם תחת ההר. אומר שם רש"י, פרק למד ב', פסוק י"ט, ככה, למה הוא שיבר את הלוחות? הוא אמר לעצמו, התורה כולה כאן, בתוך 10 הדיברות. וכל ישראל מומרים, ואתנה להם? אז אתה רואה שאפילו אצל משה רבינו יש את הרעיון, שאם הם מומרים, הם לא שייכים בכלל לתורה. אז פה קורה דבר הפוך, הוא מוכן לנתק את הקשר שלו עם התורה, וכי נינה, בספרך, עבור מה? להצלת חוטאים ירודים כאלה שעשו עגל.
הפלא. דבר נוסף הוא שאל הרבי, פרקטית. מה ירוויח משה, מה התוכן של האיום מחייני? לא בסדר, נמחה אותך מספר התורה, מה הרווחת? אז הגזירה תתבטל? הרי הוא רצה להשפיע כאילו על הקדוש ברוך הוא שיסכים לבטל את הגזירה עם טיעונים חזקים. חיינינה, מין התאבדות רוחנית כזאת, מה הרווחת בזה? גם אתה תמחה מהתורה וגם הם ימותו. מעניין, הברבנל לא מפרש כמו רש"י, הוא מפרש מספרך, הכוונה לא מספר התורה, מספר החיים. זאת אומרת, אתה רוצה להרוג אותם? להרוג אותי במקומה. תוציא אותי, תמחק אותי מספר החיים. הוא מוכן להקריב את נפשו עבורם. נו, זה עוד אפשר להבין. לפי רש"י, ועוד יותר תמוה אומר הרבי, הנימוק שרש"י מוסיף. כאילו רש"י מסביר, מה תרוויח אם יהיה מחיינינה מספרך? אז הוא אומר, שלא יאמרו עליי שלא הייתי כדאי לבקש עליהם רחמים. שואל הרבי, כאן מונח עכשיו על הכף דבר מאוד גורלי. אם עם ישראל ימחה, או שישאר עם ישראל. בעת כזאת, זה מה שמעניין את משה רבנו, איך הוא יירשם בהיסטוריה, עניין אישי של הכבוד שלו, כן יאמרו עליי, לא יאמרו עליי, זה מה שעכשיו מטריד אותך, במקום לפעול את ה... הרי המטרה הייתה לפעול שהקדוש ברוך הוא לא ישמיד אותה. מה זה יעזור אם הם חיינינה מספרך? אז הרבי נכנס פה בביאור מעמיק של הנושא הזה. הוא אומר ככה, משה וישראל הם מהות אחת. מי שלומד חסידות מבין את העומק של הרעיון פה. הכוונה היא לא רק שמשה הוא הצדיק הכי גדול והאוהב ישראל הכי גדול. אפשר להסתכל על זה, משה הוא משה, ישראל הם ישראל, אלא שהוא האבא שלהם, המנהיג שלהם, הרועה שלהם. פי החסידות, משה וישראל זה אורגניזם אחד. הוא ראש בני ישראל. זה עניינו של רבי. זה לא כמו מפקד וחיילים, אפילו לא כמו מלך ועבדים. זה אורגניזם אחד. איך שישנו רש"י שאומר, ישראל הם מוישה, ומוישה הם ישראל, שהנשיא הדור ככל הדור. על פי הרעיון הזה, יובן גם כן למה בעקבות חטא העגל נאמר למשה רבנו על ידי הקדוש ברוך הוא, לך רד כשיח את עמך. למה? פשטו, לך רד, רד מהארץ. אין לך יותר מה לעשות פה. אבל יש פה גם את המשמעות, לך רד, רד מגדולתך. לכאורה למה? מה הוא השם? לא רק שלא הייתה לו שום שותפות בחטא העגל, אפילו לא בצורה חיצונית כמו אהרון שרצה לעכב ובינתיים הוא עשה משהו שם, לא היה לו שום שייכות. אפילו לא היה בגדר שיכול היה למחות ולא מיכה. זה היה בכלל במצב אחר, בשמיים. אז למה נגזר עליו שתהיה לו ירידה? והרבי זה לא עונש. אם זה אורגניזם אחד, אז שהם יורדים, אוטומטית גם הוא יורד. זה קשר עצמותי בין משה לבני ישראל. טוב, זה עוד אנשים יכולים להבין. כאן בא החידוש הגדול של הרבי. ההתאחדות של משה עם ישראל היא עמוקה יותר מהאחדות שלו עם התורה. לפי התניא זה גם מובן, כי התורה היא חוכמה עילה
שמשה רבנו, שהוא חוכמה דאצילות, הוא להוט על התורה ואוהב אותה והיא כל מהותו, אבל אורגניזם הפירוש זה חלק, זה לא תחביב שלי, זה לא משהו שאני אוהב את הרגליים שלי, זה מהות אחת. כדי להבין את זה יותר בפרוטרוט, הרבי מביא את המאמר הידוע שיש בזוהר על תלת קישרין מתקשרה ענדה בדה. ישראל, אורייתא, וקודשא בריחו, כל אחד. אז שואלים על זה, איפה יש כאן תלת קישרין? יש פה תלת מרכיבים, אבל קישרין זה בין שניים. זאת אומרת, בין שלוש אצבעות יש שני קשרים, א' וב', ב' וג'. אז קשר אחד זה ישראל מתקשרים באורייתא. קשר שני, אורייתא מתקשרת בקודשא בריחו. איפה הקשר השלישי? אז בפואר בחסידות שזה כמו סגול. יש קשר של ישראל עם קודשא בריחו דרך אורייתא, ויש אחרי זה שהגעת לקודשא בריחו, יש אחר כך תמשיך את העיגול. קודשא בריחו מתייחד עם ישראל לא דרך התורה, מעל לתורה. להסביר את זה בשפה פשוטה, זה ההבדל בין יחס ישראל והקדוש ברוך הוא, האם זה יחס כמו איש ואישה, שזה קשר חזק מאוד, אבל זה קשר של אהבה תלויה בדבר. יש פה קידושי, יש פה כתובה, יש פה תנאים מה הבעל חייב לאשתו, מה האישה חייבת לבעלה. ואם יש הפרה בוטה של האישה, כמו שחזל אומרים, אמרה חריפה ביותר על חטא העגל, זה היה תוך 40 יום למתן תורה, אומרים, כמו קלה שזינתה בתוך חופתה. מירני. ואז הוא קרא את הכתובה. השושבין, משה, קרא את הכתובה. כל ישראל מומרים. איך אני אתן להם את התורה? Disconnection. נתק. אבל הקשר בין קודשא בריחו וישראל, שלא על ידי התורה, זה קשר של אב ובן, זה לא קשר מותנה במשהו. אי אפשר גם לנתק אותו בשום חטא שבעולם. קשר כזה אנחנו נקרא לו קשר עוקף אורייתא. ולכן, אז יוצא שהקשר של משה עם ישראל הוא קשר עצמותי, בלתי תלוי בתורה, ומעל לתורה. כמו הקשר של הקדוש ברוך הוא, הקשר של אב ובן. אז כמו שאצל הקדוש ברוך הוא יש מצב של קשר עם הנויחי של הקדוש ברוך הוא, מעבר ומעל לתורה, על דרך שכתוב, ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, ההוא שלו, ישראל. ההתנהגות שלו היא לא כל כך דתית, ואולי אפילו עבד את העגל. דרך אגב, חשוב להדגיש שהלימוד של חזל ישראל, אף על פי שחטא ישראל, זה לא הולך על סתם אם הוא חטא בלא שנורא, או אפילו לא בחילול שבס. שם זה הולך על החטא של אחן שהיה בזמן יהושע, שהוא גנב מהחרם עניינים של עבודה זרה. ושם נאמר חטא ישראל וגם לקח מן החרם, ועל זה אומרים חז"ל, אף על פי שחטא בחטא עביד יזורר, ישראל הוא הקשר העצמי. אז לכן הוא חוזר הרבי למשה רבינו, יוצא ככה, משה רבינו מוכן להקריב ולסכן את ההתקשרות שלו בתורה שהיא כל מהותו למען ישראל. ואפילו למען יהודי כזה שמנותק מהתורה.
היי, אמרנו קודם שהוא בעצמו אמר שהוא לא נותן להם את הלוחות, כי הם מומרים. אז צריך לראות כאן לפי הדרגות. אמנם ברמת הקשר של משה עם ישראל דרך התורה, אז באמת אם נותק הקבל, אין תקשורת. ולכן הוא שיבר את הלוחות. אבל עם ישראל נשאר. נענשו שלא קיבלו את הלוחות, הם לא ראויים להם כרגע. אבל עם ישראל נשאר, ישראל הוא. ולכן משה רבנו טוען עכשיו לקדוש ברוך הוא, מכיני נא מספרך אשר כתבת. תראו איזה פירוש נפלא, הרבי מסביר למשפט הזה, מה פשר האיום הזה? מה תרוויח אם אני אמחר אותך מספרי מהתורה? זה אומר ככה, מפרש את זה. ובואי נשאל אליו. אני מבין למה קשה לך לסלוח להם. זו פגיעה חמורה של האישה ובעלה. אז זה אומר למשה הקדש ברוך, אם מה שמעכב, אם ספרך, שזה התורה, מגלה התנגדות לקיום של עם ישראל בחרי חטא כזה, ודורש את השמדתם, אז אני מבקש ממך רבני שלו דבר אחד, מכיני נא מספרך, תוציא אותי מדרגת הקשר דרך ספרך. אני רוצה להישאר קשור איתם למעלה מספרך. זאת אומרת, עצמות משה עם עצמות ישראל ישירות, בלי קשר למצב הדתי שלהם. אז מה יהיה? למה אז נרוויח את קיומם של ישראל? לא בתור פרוטקציה. מה שלא תהיה פה הבנה לא נכונה. לא בגלל שמשה אומר, אם לא, אני יוצא מהתורה, אז הקדוש ברוך הוא נבהל ואומר שלא ישמיד אותם. לא. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיעלה את רמת הקשר לקשר העוקף תורה. לקשר העצמותי. ואז מה יקרה? משם נמשכת הכפרה לעם ישראל. כי כל החטא קיים רק במישור של הקשר דרך התורה. שם שייך לומר, אם הכבל נותק בכמה נימים, בהרבה נימים, נותק לחלוטין, קראת. אבל בקשר הזה שמעל התורה, בקשר העצמותי, שם בכלל לא היה חטא. כשמגלים את הקשר הזה, משם באה הכפרה. דרך אגב, רמז חזק לדבר הזה הוא עניין הכפורת. המכסה שכיסה את הארון קרוי כפורת. למה? למה לא יקרה שם נורמלי, מכסה? כמו שהיריעות שהיו על המשכן נקראים מכסה האוהל. נקרא לזה מכסה הארון. מה זה כפורת? מאיפה זה בא? יש דבר מדהים. מה יש בכפורת? מה יש מעליה? שני קרובים. מסבירים כל המפורשים, מה זה השניות הזאת, חס ושלום, בתוך קודש הקדוש, יש דמות של שניות, הרי השם אחד. אז אומרים שזה לא חלילה שתי רשויות, זה דמות של ישראל וקודשי הבריך הוא. מקשו אחס. לא תחברי מעשה צורפים על ידי צירוף. מקשו אחס. רגע, אותה נשאלת שאלה גדולה. ישראל וקודשי הבריך הוא, הבנתי. אבל הקשר שלהם הוא דרך אורייתא. אז היה מן הראוי שבין שני הקרובים ישימו שם את הלוחות על הכפורת. ואז זה יהיה ממש נפלא. הקרוב של ישראל
מתקשר ללוחות, דרך הלוחות, לכרוב של קודש הבריחו, יושב הקרובים. ומה למה יישא? איפה התורה שם בקודש הקדושים? היא נמצאת למטה, בתוך הארון. מה זה בא לרמז? יש דבר כזה תורה, אבל כאן, בקודש הקדושים של גילוי העצמות, הקשר של קודש הבריחו וישראל, שני הקרובים, הוא עוקף תורה, מעל לתורה. משם באה הקפוירס, הכפרה. לכן ביום כיפור, השיא של עבודת כהן גדול ביום הכיפורים זה, שהוא מזה ומביא את הקטורת לכפורת. אז יוצא עכשיו איזה יופי, הרעיון של משה, זה לא איום. הוא בא להגיד לקדוש ברוך הוא, אני הבנתי, הספרך, זה מה שמפריע, התורה צועקת, בגדו בי. אז מכני נא מספרך, תוציא אותי מהקשר עם עם ישראל שבא דרך תוירס מוישה עבדי, שאז לפי הקשר הזה, אם הם מומרים, אני לא יכול לתת להם את הלוחות. אבל אם יהיה מכני נא מספרך, ותעלה אותי לרמת הקשר העצמית שמעל ספרך, משם יומשך הכפרה של חטא העגל. היי, שאלנו, אבל נותק הכבל, דוגמה טכנולוגית, כן? נותק הכבל. והתשובה היא גם טכנולוגית. היום יש קשר אלחוטי. מדברים אדם אחד עם אדם שני מקצה תבל, פעם זה היה הכל חוטי, ואם נותק הכבל, אז אין תקשורת, יש אל תלפן. אבל יש קשר על חוטי. אז זה הבקשה של משה. אז הבנו שלמה נשמת משה בפרשת ואתה תצווה, אפשר להגיד בלשון, נופל הלשון, נשמת משה, לבקשת נשמת מוישה. וכאן משתלב מאוד בצורה נפלאה, פנינה, ושמעתי, ונדמה לי זה כבר מופיע גם בליקוטי שיחות, בהערה, וורט של האבא של הרבי, רב לוי יצחק, שהוא פעם דרש בבית הכנסת, לפני שהוא הוגלה, הוא דיבר על הפרשה הזאת, אם תישא חטאתם ואם עין, אז הוא שואל מה זה אם תישא חטאתם, אם עין אני מבין, אבל אם תישא חטאתם, למה מכני נא? והוא הזכיר, אני יודע שרשי אומר, אם תישא חטאתם, מוטב, אין אני אומר לך מכני, רק עם עין. אומר במחילה מכבוד תורתו של רשי, אבל לא כתוב בפסוק, אין אני אומר לך. כשאתה קורא את הפסוק בפשטות, אז זה נשמע ככה, אם תישא חטאתם ועם עין, צי הזוי, בין כך ובין כך מכני, למה? וגם מה זה ועטו? הרב לוי יצחק רעיון מרגש. אומר ככה, כשמוישה רבנו שמע מהקדוש ברוך הוא, הרף ממני והשמידם, אמר לעצמו, למי שלא יודע, איך זה יכול להיות? איך יעלה על הדעת? אפילו אם הוא רק מנסה לאיים עליי והוא רוצה שאני אתפלל עבורם, אבל איך עולו במחשובת? להשמיד את עם ישראל? מה עם דירה ותחתונים? את מי אתה מסדר אם אתה תשמיד את עם ישראל? איך יעלה על הדעת כזה דבר? ומה בסוף תגיד? טוב, אני אוותר להם, אני אסחת אתם. אז אומר משה לקדוש ברוך הוא, ואתו? אחרי שעלה בכלל כזה רעיון, איך יכול לעלות כזה רעיון? ואז הוא תירץ לעצמו, אני יודע למה עלה כזה רעיון. כי הקדוש ברוך הוא חשב עליי,
הוא אמר, אעשה ממך אלוהי גדול. זה לא השמדה טוטלית. אני ארוג אותם, אתה תישאר, וממך אני אקים עם חדש. אז נהיה לו לא טוב למוישה רבינו. הוא אומר, אוי, הברוך. אוי ואבוי לי. מה גרם שיוכל לעלות בכלל רעיון כזה? להשמיד את עם ישראל? שהקדוש ברוך הוא יחשוב על רעיון כזה? רק בגלל שהוא חשב שאני אציל את המצב. שאני אהיה במקומה. זאת אומרת שעצם מהותי גרמה לכזה אב אמינה. אז הוא אומר, ועתה, אחרי שעלתה כזאת אב אמינה בגללי, זה כבר לא משנה לי פרקטית, אם תיסח את הטעם ואם אין, בין כך או בין כך, מחי נינה, אני לא רוצה להיות. איזה בור, איפה. כמה הקשר של מוישה עם עם ישראל. ולכן, בפרשה הזאת, נשמת משה, מגודל בקשת נשמת משה. עכשיו, אחרי שהבנו את הרעיון הבסיסי, אבל נראה איך זה מתקשר לפרשת תצווה דווקא. יש כאן שתי שאלות. השאלה אחת היא, למה לא הושמת שמו בפרשיות שאחרי שהוא אמר את זה, לא על לפני? באחת ההערות הרבי אומר מאוד חזק, כתוב כי לילת חכם אפילו על תנאי מתקיימת. זאת אומרת, זה אמור להיות רק הדבר שהמציאות שלו הייתה בשעה שהחכם קילל. אז איך אתה יכול להגיד שבפרשיות הבאות שעדיין לא היו בזמן שהוא אמר את זה, שם יהיה הרושם? הרי הם עוד לא היו בשעת הכללה הזאת. אז מילא זה דווקא סברה הפוכה, שהמחיית שמו צריכה לבוא בחלק מהספרו אשר כתבת, שכבר היה בזמן שהוא אמר את זה. אז נשארת רק השאלה, אוקיי, אז תכתוב את זה בלפני כי תישא, אבל למה דווקא בתצווה? למה לא בתרומו? בבוארו? מה מיוחד בפרשת תצווה ששם מתאים להכניס את המחיית שמו של משה רבנו? ומצד שני, דבר והיפוכו, פה מתבטאים מהות עצמותך ואתו תצווה את בני ישראל. מה פשר העניין? זה אומר הרבי רעיון פשוט. מי שלמד חסידות יודע שבכל דבר יש השם של הדבר, יש הדבר עצמו. הדבר עצמו לא צריך שם. השם הוא רק גילוי של הדבר. איך אתה מתגלה? מה התואר שלך? זה אומר ככה, מצד שמו של משה, שמו של משה מספיק קדוש. בשמו של כתוב הרי, חמישו שמויס נקראו לה. אז הרבי מחדש, כל החמישו הם שמויס. אפילו היחידה שבנפש של מוישה היא רק השם של נפשו. אז כל אלה הם לא למעלה מהתורה. מוישה, מבחינת שמו, זכרו תוירס מוישה עבדי. מוישה ותוירס זה היינו אח. מצד השם, מצד הגיל. אבל דווקא כאשר בא לידי ביטוי ואתו תצווה ממהות עצמותך, אז נפעלת צוותא וחיבור של כל ישראל. אפילו מי שעובדי העגל. אי אפשר להתנתק. אין שום חטא שיכול לנתק. מעניין רמז שלא כתוב בשיחה, סתם צימוק. בסוף הפרשה כתוב תמיד מספר הפסוקים. מספר הפסוקים של אתו תצווה וזה קוף א', והסימן הוא מחואל. מי שלמד תני יודע מה זה קוף א'. יש 100%. אין עוד די ממי ששני פירקו, מי הפעומים. 100%.
אבל המאה ואחד זה משהו שמעל. אז מוישה רבינו מצד השם שלו הוא 100. 100%. 10 ספירות כפול 10. אבל יש את הכתר, המעל, העצמיות, הקוף א', משם בא מיכואל, שהוא מלאך הסנגור של עם ישראל. וזה הקשר לכללות הפרשה, ואתו תצווה. שאל הרבי קודם, מה זה קשור עם התכנים הספציפיים שבפרשה? אז הוא מתחיל דבר ראשון, ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור להעלות נר תמיד. איפה? במנורה. כל המפורשים שואלים, למה צריכים ויקחו אליך למויש את השמן זית? ויתנו שמן זית, הם צריכים לתרום שיהיה שמן למאור. אבל למי תביא את זה? לארון. הוא המדליק של המנורה. אומרים שרבינו אין לכאורה קשר למנורה, אז למה ויקחו אליך עוד דבר שצריכים להביא אותו לארון? הרי בחידוש מדהים. ארון, עם כל הקדושה שלו, הוא פועל רק על מי שהם בבחינת נירויס. הרי יש את הפירוש הפנימי של בעלויסכוס הנירויס, זה לא רק הדלקת פמוטות שם, נר איזה נשומס ישראל, נר השם נשמס אודו, נר מצווה ותויר אויר, והוא מעלה בקרב עובדי השם את השלהבת, אפשר לעבוד את השם עם נר כבוי. ארון הצדיק מדליק את נשמותיהם של ישראל עד שתהיה שלהבת עולה מאליה. מהרבי, אם זה היה רק ארון, הוא היה משפיע על כל היהודים שהם בבחינת נר השם נשמה סודו. אלה שהם בבחינת נר מצווה ותויר אויר. יהודים שהם מאירים, אז הוא מדליק בהם את הדוויקוס. אבל מה עם היהודים הפשוטים שהם בכלל לא בבחינת נירויס? לא רק שהם קבועים, הם בכלל לא שייכים. אבל עליהם עליהם אהרון לא משפיע. הרבי, לכן הקדוש ברוך הוא אמר, ויקחו אליך שמן זית צוך. ברגע שהשמן בא אל אהרון, מכוחו של מוישה, שמוישה יש בו את הקשר לכל עם ישראל, אפילו לאלה שעובדי העגל, הוא מוכן למסור נפשו עליהם. בזכות זה, יש בכוחו של אהרון, להעלות אפילו את אלה שאינם בדרגת נרות. נמשיך אחר כך הלאה. אחרי זה כתוב, ואתו הקרב אליך, תארון אחיך, לקדשו, לכהנו לי. עצם הכהונה של אהרון, מי מכהן אותו? מוישה. אהרון הוא כבר כהן, השם בחר בו, למה צריך שמוישה יחנוך אותו? ועשית ביג די קוידש לארון אחיך. שבצלל והחכמים שלו יעשו את הביג די קוידש. למה? והוא עוד מלביש אותם. עד מה, הם ילדים קטנים? הוא מלביש אותם, את הבגדים. אז שוב אותו רעיון אומר הרבי. ארון מצד עצמו ודרגתו שלו פועל רק על עבדי הוויה. אבל על ידי שהחינוך שלו לכהונה היה על ידי מוישה דווקא, שהוא קשור עם כל עם ישראל, ומוכן בשבילם למסור את נפשו. אז על ידי זה הכהונה של ארון פועלת בכל יהודי ויהודי באשר הוא שם. פי זה מסביר הרבי למה סיום פרשס תצווה שמדברת על חינוך ארון ובונו וביגדי הכהונה, בסוף הפרשה מופיע שם פתאום מזבח הקטורת. כל המפרשים של החומש שואלים את זה.
יש לנו פרשת תרומה, ששם מדובר על המשכן ועל כלי המשכן, כלי הקודש, המנורה, הארון, השולחן, מזבח הנחושת. זה נשמע מוזר, כאילו בסוף פרשת תצווה מדברת בכלל על בגדי כהונה ועל החינוך של אהרון ובניו. גמרנו כבר עם המשכן. זה נשמע כאילו הקדוש ברוך הוא נזכר, אוי, שכחתי, יש עוד כלי שלא דיברנו על המזבח הקטורס. למה זה מופיע כאן? זה היה אמור להופיע ביחד עם כל הכלים בפרשת תרומה. והרבי, כי הסיום, כל דבר הולך אחרי הסיום שלו. הסיום של כל הרעיון של פרשס ועד תוצאה והקשר העצמותי של משה עם כל יהודי. ואת זה הוא מחדיר גם בארון ובבנה ובבגדי כהונה ובמנורה. ומה זה בא לידי מיצוי בסוף? מזבח הקטורס. תוירס, מזבח הקטורס, מה ההבדל בינו למזבח העולה, מזבח הנחושת? מזבח העולה היה מחוץ להיכל. במזבח העולה מעלים קורבנות, אבל רק מן הטהור. אם אחד ירצה לעשות קונץ ולעלות בעל חיים משולש קליפס עד מז, להפוך אותו לקדוש, אומרים, אין אפשרות. מעניין, יש מאמרים של הרבי שאומר, לכן זה נקרא קורבנות. קורבנות מלשון קירוב. הצדיק הוא קרוב להשם. אבל דבר קרוב זה לא אומר שלא יכול להתרחק. מסבך הקטוירס זה רמז לבעלי תשובה. א' כתוב, למה שמים חל בין השכה רע? שכל תפילה שאין בה מפושעי ישראל, היא לא עולה בכלל. אז אני לוקח יהודים חלבנים, ומצרף אותם למניין. יש בכתורת אחד הסממנים נקרא מור. לפי הרמב״ם זה דם של חיה, שעושים ממנו בוסם, שנקרא מוסק. זה נקרא שיש פה דבר שהוא לא מבהמה טהורה. ומעלים אותו למזבח. רמז לבעלי תשובה. שהם אומרים, no more, אני לא אחטא יותר. ואז הופכים את החלבנה ואת המור לקטורת, מי שיודע את לושנה תרגום, קשר זה קיטרה. קטורה שהייתה קשורה לאברהם אבינו. קטורת זה קשורת. זה יותר מקירוב, זה קשור, אי אפשר לנתק. דרך אגב, כל מקום של קשר היה קודם נתק. בחבל שלא היה נתק, אין צורך בקשר. חבל שהתנתק ואני קושר, אז עכשיו זה כפליים לתושיות. זה מזבח הקטורס. ולכן הסיום של מזבח הקטורס גופה, מה הסיום שמה? וכיפר ארון על קרנותיו של מזבח הקטורס, אחז בשונו. יהיו עם הכיפורים, שזה היום שבו אנחנו אומרים, אנו מתירים להספלל עם העבריונים. ומי פעל בארון את כל זה? ואתו תצב. זה שמוישה חינך את הארון, והוא כיהן אותו, והוא הלביש לו את הבגדי כהונה, הוא הביא אותו לזה שהוא יוכל להעלות גם את העניינים האלה לקדושה. כאן רציתי להוסיף דבר שלא כתוב בשיחה. הרעיון הזה של מחיינין המסיף רכו, זה מובא מהבעל הטורים. והוא אומר גם את הסיבה, והרבי הסביר את זה. מעניין שבעל הטורים יש שם תוספת. והתוספת הזאת, אפשר לומר שיש בה רמז בכל השיחה הזאת שלמדנו מהרבי. מה אומר הבעל הטורים שם? תחילת הפרשה,
אחרי שהוא גומר להגיד שזה בגלל שהוא אמר מכיינינה מספרו, זה אומר, ועוד סיבה לאמון ממך, וזו הפרשה מדברת לתכסיס הכהונה, ומשה הייתה הכהונה הגדולה צריכה לצאת ממנו, אלא על ידי שסירב ללך בשליחות המקום, נטלה ממנו נתנה לאהרון. לכן לא נזכר שמו של משה בפרשה זו, הוא מוסיף מפני אגמת נפשו. זה על פי ניגלה של בעל התורים. אפשר להגיד ברמז, למה באמת משה סירב לקבל את הכהונה? זה לא יפה, משה רבינו, הקדוש ברוך הוא מבקש ממך. הייתה פה הקרבה אישית. אם הוא היה מקבל את הכהונה, אז הוא היה נהיה כמו אהרן הכהן. אז הוא יכול לעלות לקדוש רק אלה שהם נר וסבייה. הוא רצה להיות בדרגה שמעל לכהונה. לכן הוא סירב לקבל את הכהונה. מדהים. והרבי מסיים את השיחה עם הוראה בעבודת השם. הוראה נפלאה בעבודת השם שאהבת ישראל, אנחנו רגילים לחשוב שהשיא של אהבת ישראל זה ואהבת לרעך כמוך. כמוך, אבל לא יותר ממך. יש גם שיחה של הרבי שמסביר על פי פשט, לא יכול להיות יותר ממך, כמו רק הכיסא אגדל ממך. אם זו שאלה של חיים, חייך קודמים. פה אני רואה כל החיות של משה, זה התוירו. והוא מוכן להימחות מכיינינא מספרך. בשביל מי? בשביל יהודי אחר. ואיזה יהודי? שעבד לאל אחר. עד כמה אוי מכאב את ישראל. הוא רוצה להיות איתם. זה מזכיר לי רק לראות את ההבדל בין הרבי ואורו הנפלא בין צדיקים קטנים יותר. אני זוכר מייסה שאויו, כשהרבי דיבר על אות בספר תורה, גר אז בבאר שבע, יצאנו תחנה מרכזית, ויחד עם מבצע תפילין החזקנו טפסים ששם כתוב, השם והכתובת, כל אחד נותן שקל להשתתף בספר תורה. כולם נרשמו, פתע עובר שם, לא אזכיר שמות, יהודי שהוא היה אדמור. הכרנו אותו. עבר שם בתחנה מרכזית, הכיר אותנו בידידות איתנו, אמרנו, או, כבר יש לך עוד בספר תורה? ועוד לא, שמעתי, אני רוצה באמת להירשם. ואז אני מוציא לו את הגיליון, אז הוא אומר לי, אני רוצה לבקש לך, תפתח לי גיליון חדש. למה? אני לא רוצה להיות באותו רשימה עם כל הפושים האלה שרשמתם קודם. עיד הצדיק. רוצה להיות רק עם צדיק. בואי שרבינו אומר, אפילו עובדי העגל, אני מוכן לצור את כל המהות שלי, את כל הקומויכו, את כל הטוירו שזה עצמות משה, יש לו עצמיות יותר נעלית, העיד. כאן הרבי מסיים במשהו מדהים שעדיין לא ענינו. מאוד יפה הרעיון, מכיינינא מספרך למען עם ישראל, מכל התוירים כולו תמחה אותי, אז איך הסברנו? אם תוציא אותי מדרגת הקשר שהיא דרך התורה, ותעלה אותי לדרגת הקשר העצמי, משם תומשך הכפרה לעם ישראל. אבל איך זה מתאים? הנימוק שרשי דוחף שם. שלא יאמרו עליי, לא הייתי כדאי לבקש עליהם רחמים. זה מה שמשה חושב עכשיו? איך הוא יירשם בהיסטוריה? הרי בדבר מדהים. מה פירוש של אמרו? אם לא יתקיים הבקשה שלי, שאני אמרתי מכיינינא מספרך,
אם זה לא יהיה, אז הדורות הבאים ילמדו ממני שלא צריכים למסור נפשו בשביל עובדי העגל. זה מה שמפריע לו. אני מוכרח למסור את נפשי. אם אתה לא סולח להם, מחי נינה מספרו. וזה אני אראה לדורות הבאים שכדאי הייתי. איך מוישה רבינו הצדיק הגדול, כדאי הוא למסור את נפשו אפילו למען עובדי העגל. כי אם אני לא אעשה את זה, יאמרו עליי שלא הייתי כדאי, וילמדו מהתנהגותי, והם גם יהיו מוכנים לאהוב את ישראל, רק ישראל, עם קדושים, אבל כאלה שהם רחוקים קצת, כאלה שהם בריאויז באלמה, הם לא יאהבו. אז זה הוא רצה לדאוג שזה לא יהיה. שילמדו ממנו את המסירות נפש בשביל אהבת ישראל.